כל הזיתים שמגיעים פה למפעל חייבים לבוא עם תעודה מאושרת על ידי הרב באזור משגיח, שמאשר שאין לנו שום בעיה עם עורלה לזיתים האלה. כיוון שיש בארץ ישראל הרבה שטחים שהיום זה נקרא אזור חיוב ודאי, אזור חיוב ספק, מכיוון שכך אי אפשר לבוא ולאסר מאחד על השני כי זה יכול לעשות טעויות, אז אנחנו צריכים להקפיד בייצור שכל שטח שמגיע מכל מגדל לוקחים את השמן ושמים אותו במחל בנפרד, כל מחל מקבל מדבקה עם שם שזה יהיה בנפרד, ואז בסוף העונה כשאנחנו באים לאסר אז מאסרים מכל אחד על בנפרד. זאת אומרת, מגדל א' מקבל, מאסרים אותו ממה שהוא הביא, מגדל ב' ממגדל ב', בשביל שלא יבוא חס וחלילה טעות שנאסר ממגדל מספר ב' על א', ואז יכול לבוא להיות בעיה. למגדל ב' נגיד יבוא מאזור חיוב ספק, מגדל א' זה מאזור חיוב ודאי, ואז מילא התרומות מסות לא יתפסו. אנחנו שמים בצד ותרומת מסר לוקחים, מעבירים את זה לכהן, שכהן מותר בהנאה, זאת אומרת כמובן מותר לו רק בהנאה ולא למאכל, שלא יכול לשמש לאוכל, אבל להדליק נרות חנוכה, נרות שבת, יכול להשתמש עם זה, אנחנו מעבירים את זה לכהנים. השמן פה בבני דרום הוא נקי, זאת אומרת רק שמן, זאת אומרת מה שמייצרים מהזיתים, בלי תערובות של מים וחומרים, הכל שמן נקי נקי. מלך אנשים שרוצים להקפיד על שמן זית נקי בחנוכה, כמובן יכולים להשתמש, זה שמן בפסח, כמובן שמקפידים פה על המפעל שיקשר לפסח כל השנה,